טוב, אז שלום לכם. ברוכים הבאים לפרק 2 בסדרה שלנו, דקה ומשהו על. היום נדבר על נשקי על סודיים של הנאצים שמעולם לא יצאו לפועל. ונתחיל ממפוצץ האיברים. הנאצים יצרו מכונה שיורה גלי קול כל כך חזקים שהם יכולים לפוצץ לך את האיברים הפנימיים תוך דקה בלבד. שלא נדבר על מה שיקרה לעיניים שלך. המכונה הייתה ממש מהירה. עכשיו הם קראו לו המכונה הזאת סוניק. עכשיו אני מבין מאיפה לקחו את השם למשחק. ועכשיו אור. הנאצים תכננו ליצור לוויין, שמן זכוכית מגדלת ענקית. ככה הם יוכלו לכוון אותו למטרה שירצו, ואור השמש החזק פי אלף יוכל להשמיד כל דבר עומד בדרכו. כן, חבל שהיטלר לא ידע שאור לא ממש עובד ככה. טורנדו מאש? כן, הנאצים הכינו תותח, שגרם לאש שיצא מהפצצה שלו להסתובב וליצור מעין טורנדו. כפי שהנאצים אהבו לעשות בנשקם, הטורנדו השמיד כל דבר שעמד בדרכו. ועכשיו, לנשק הסופי. פעמון? כן, פעמון. אז הנאצים חשבו על מעין פעמון ענק, שבעצם גרם לכל מה שמסביבו להפוך לג'ל. כן, כולל צמחים. לא לג'ל אכיל כמובן, אלא ממש להפוך דברים קשים לג'ל. כן, כולל לאור ואדם של האנשים. מקווה שנהנתם, אם נהנתם תנו בסאב, ונתראה בפרק הבא חבר'ה. ביי.